من شرد سداد شيلك لشرايين. מקום המדינה ועד היום מתקיים בקרבנו עיסוק מתמיד בזהותנו היהודית. עם השנים ולאור ריבוי האתגרים הניצבים בפנינו כעם, ניכרת יותר ויותר חשיבותו הקיומית של עיסוק זה. לפני כשני עשורים החליט הרב מיכה הלוי להתיישב בלב העיר תל אביב, מרכז התרבות הישראלי ומקור העוצמה הכלכלית של מדינת ישראל. ממקום זה החל לפעול להגשמת חזונו, חזון אביב התורה. לפעול ליצירת מודעות לאפשרות של העמקת הזהות היהודית בתל אביב. כשאני גדלתי בתל אביב לפני 40 שנה, גרתי בבית משותף ליד עיריית תל אביב. היינו מתוך 16 משפחות, 4 משפחות דתיות. המוטו שלנו, גם אנחנו שכנים פה בתל אביב. לא אורחים, לא על המזוודות, וגם לא שליחים לפעול פעולה. רק הרצון להיות שכנים ביחד. לפני 20 שנה בדיוק, ראיתי שמלבד בית כנסת איחוד שיבת ציון, יש עיר שלמה שצריך לפעול בה ולעשות בה. לצורך זה הקמתי את עמותת אביב התורה. נוסף לישיבה, לאברכים ולבחורים, להשפעה על השכונה ולקירוב הלבבות שם, כל פעולות החסד והצדקה והפעולות החינוכיות, הן בבתי ספר בתל אביב, בגני ילדים, מרמת אביב בצפון, דרך בבלי, יפו, קריית שלום, כל הפעילות החינוכית, תרבותית, חברתית שנמצאת היא בגדר של קידוש השם. ואני אומר לכם בכנות, אם היו לי כמו הרב מיכה לוי שיש לו זמן לעסוק בכשרות, אחראי על בתי המלון בתל אביב, ונוסף לכל אלה להקים מוסד כזה בנחלת יצחק שהוא במזרח העיר, אבל השפעתו מקרינה על העיר כולה, הלוואי ירבו כמותו בישראל. הייתי שמח מאוד עם תל אביב שהיא מקור הגאווה שלנו, שיהיה גם טיפה מסורת. להגיע לכאן בתור מדריכה ולראות את החיים ביחד של דתיים וחילוניים, כיף לנו להיות בתל אביב ביחד. הילדים שלי במוסדות שלהם מקבלים את החינוך הכי טוב שיש. קיבלתי המלצות מאוד טובות, הרבה חום, אהבה, וקודם כל הנימוסים, אני לא ראיתי את זה באף גן כמעט, ויש לי עוד 3 ילדים. זו דוגמה לקהילה מורכבת, שחיה זו לצד זו, ואת זה, כבוד הרב, יש לו את זה בצורה הכי יפה, הכי מכובדת, וללא ספק הכי מחברת. אמת פנימית שמשודרת כאן ונקלטת אצל התלמידים, הרמה מאוד גבוהה כאן. עם ישראל בכל מקום צריך לחיות את החיים שלו, גם בתל אביב, בעיקר בתל אביב. תל אביב, מקום שהחיים הטבעיים מאוד זורמים, יש הרבה עוצמות, קונים באותו סופר, שולחים לאותו גן ומרגישים חלק מהעם שלנו. וכדי לחבר את הכל ביחד, לתת כל אחד משלו, מהעוצמות שלו, מהיופי שלו, מהעוצמות הישראליות שלו, צריכים לבוא ולהתאחד, צריכים לבוא לפה ולחיות פה ביחד. והרמיך המומחיות שלו זה פשוט להאמין בבן אדם, להאמין במקום, לראות את הטוב שבמקום. מעם ישראל תצא תורה, ותל אביב זה חלק מרכזי בעם ישראל היום. מישהו שמחבר אותך בצורה אמיתית, בצורה כנה, ונותן לך משהו אחר. אני חושב שהרב מיכה הוא אחד האנשים הישרים ביותר שהכרתי מימי חיי. העבודה שלו לא מוטה בשום פוליטיקה, ג'ובים, או כל התנהלות של עסקנות. המדרשה לבנות ולנשים הוקמה לפני כ-14 שנה. האינטליגנציה של הבנות והגברות הרבות שישנן בתל אביב מחייבת שגם בתורה תהיה העמקה ויש שיח עמוק. אנחנו רואים פה קשת מאוד רחבה של פעילות שנוגעת לכל הגילאים ולכל סוגי הקהלים. תרומות שמגיעות לעמותה הולכות בדיוק למימוש המטרות שאליהם אנחנו רוצים להגיע. וכאן אנחנו מחויבים לפעול ולתת ולסייע, והמחויבות שלנו להיות שותפים לעשייה הזאת ולתמוך בה ככל האפשר. עמותת אביב התורה הצליחה ליצור מודל חברתי בריא, טבעי ונכון. מודל אותו ניתן לשכפל ולהעמיק, ובעזרתכם נצליח.